היי, שלום. נעים מאוד. קוראים לי דוקטור גיל סמואלי. אני פיזיותרפיסט בהכשרה הבסיסית שלי. ובהרצאה הקצרה שיש לנו היום, אני רוצה לדבר איתכם על פעילות גופנית ומחלות דלקתיות. ואולי בצורה קצת יותר ספציפית על פעילות גופנית וכאב. ואיך שני הדברים האלה מתחברים ביחד, ואיך אחד יכול לעזור לשני. אז רגע לפני שאנחנו צוללים פנים על הנושא עצמו, אני רוצה להגיד תודה רבה לעמותת ענבר שנתנו לי את הפלטפורמה לדבר על נושא כל כך חשוב, וגם בסוף ההרצאה אני ארצה להציג את הפעילות המשותפת שאני עושה ביחד עם עמותת ענבר, כך בשביל להביא לכל החברים בעמותה את היכולת לזוז קצת יותר טוב, בצורה יותר טובה ועם פחות כאבים. אז בואו נתחיל. כשחשבתי על המטרה של ההרצאה, חשבתי שאם אני אפגוש כל אחד מכם, אז הייתי מאוד מאוד שמח שכל אחד ייקח איזה טיפ קטן מתוך ההרצאה, שהוא יוכל לקחת אליו, אל החיים, ולהכניס קצת יותר פעילות גופנית לתוך החיים. וכולנו יודעים שפעילות גופנית היא טובה לנו לבריאות, אבל אני לא בטוח שאנחנו יודעים עד כמה היא טובה לבריאות. אז הכנתי לכם רשימה חלקית של מחלות שבעזרת פעילות גופנית אנחנו יכולים או למנוע במקרים מסוימים או לצמצם משמעותית את הסיכון לחלות במחלות האלה בעזרת פעילות גופנית סדירה. אז אם זה סרטן או סרקופניה, שזה התלתלות של מסת השריר, דיכאון או ירידה קוגנטיבית ואלצהיימר, פרגיצון, או יש גם אימונים למשל שהם מיוחדים לשמירה על צפיפות העצם ולשיפור צפיפות העצם, ומן הסתם פעילות גופנית אנחנו יודעים שהיא טובה לנו ללחץ דם ומחלות לב וכלי דם וגם לסכרת טייפ 2. לשקופית הבאה אני מייחס חשיבות מאוד גדולה, בגלל שבחלק מהמקרים יש לנו הפחתה בסיכון למחלות בצורה מאוד מאוד משמעותית. שליש מהסיכון לחלות במחלה יורד בעזרת פעילות גופנית מותאמת, או פעילות גופנית שעושים בצורה עקבית. והדבר הזה הוביל את הארגון האמריקאי, ארגון הרופאים, או איגוד הרופאים האמריקאי, להוביל אותם להמלצה שכל אנשי מקצועות הרפואה צריכים לתת מרשם לאימון גופני לכל המטופלים שלהם. עכשיו, הכוונה זה לא רק להמליץ תעשה פעילות גופנית, זה גם להגיד להם ללכת X זמן, לעשות פעילות כוח, לעשות אימוני התנגדות. איך לעשות, מה לעשות, כמה לעשות, אנחנו הולכים לדבר על זה ממש עוד שנייה. עכשיו, מעבר להמלצה על פעילות גופנית כמשהו שעוזר לנו ותורם לנו לבריאות הכללית, אז פעילות גופנית יכולה לעזור לנו גם בהתמודדות עם מחלות דלקתיות ועם כאבים. עכשיו, איך זה קורה? זה קורה בעזרת כמה דברים. אחד, פעילות גופנית יודעת לעשות הגברה ואמפליפיקציה ושל תפקוד של מערכת החיסון. יודעת לעשות הפחתה של, אם עושה פעילות גופנית בצורה עקבית, זה מפחית ציטוקינים דלקתיים, כל מיני חומרים דלקתיים שמופרשים מהתאים, ופעילות גופנית שאנחנו עושים בצורה עקבית גם יודעת להפחית לנו כאבים. אבל אנחנו יודעים שלא הכל ורוד, ומי מכם שבטח התנסה או ניסה לעשות פעילות גופנית יודע שפעילות גופנית גם יודעת להביא איתה כל מיני כאבים. אז גם אנשים בריאים שלא מתמודדים עם מחלות יודעים שאם עושים פעילות גופנית בצורה שהיא לא מותאמת למצב הגופני, אז אנחנו יכולים להיפצע, למתוח שריר, לקרוע גיד, לעשות איזו תנועה לא טובה. אבל אנשים שמתמודדים בין היתר עם מחלות דלקתיות נוטים לפתח כאבים כבר כשהם מתעסקים בפעילות גופנית שהיא יחסית קלה. וכאן אנחנו צריכים למצוא באמת את נקודת שיווי המשקל בין עשייה של פעילות גופנית שתורמת לנו לבריאות, כי אנחנו יודעים שיש לנו comorbidities, תחלואה נלווית למחלות דלקתיות, כי אנשים שנוטים לכאב פחות זזים ולכן גם נוטים לחלות בכל מיני מחלות כמו מחלות לב וכלי דם, לחץ דם גבוה, סכרת, כל המחלות שדיברנו עליהן בשקופיות הקודמות.
אז בואו נדבר רגע על ההמלצה לפעילות גופנית. מה אנחנו אמורים לעשות בשביל לקבל את כל היתרונות, הבנפיט הבריאותי של מה שדיברנו בשקופית הקודמת. אז אנחנו נחלק את זה לשתיים, ההמלצות לפעילות אירובית והמלצות לפעילות כוח, לאימוני התנגדות. עכשיו, מה זה אימון אירובי? אימון אירובי זה פעילות גופנית שאנחנו עושים בצורה ממושכת, למשל כמו הליכה, כמו שחייה, כמו רכיבה על אופניים, מריצה למשל למי שיכול לרוץ. יש ארגון הבריאות העולמי, על ידי איסוף של מחקרים רבים, הגיע למסקנה שבשביל לשפר או גם לשפר וגם לשמר את הפעילות, את הבריאות שלנו, אנחנו צריכים להגיע ל-150 דקות בשבוע של פעילות גופנית בעצימות בינונית. מה זה בדיוק עצימות בינונית? אנחנו נדבר על זה עוד שנייה. או במידה ואנחנו רוצים לצמצם מ-150 דקות בשבוע ל-75 דקות בשבוע, אנחנו יכולים לעשות פעילות גופנית בעצימות שהיא יותר גבוהה. אבל שוב, כאן אנחנו צריכים לקחת בחשבון שעם עצימות יותר גבוהות, אנחנו חושפים את הגוף שלנו גם לסכנה של כאב. אז איך אנחנו מודדים את העצימות הזו? יש כל מיני דרכים למדוד עצימויות. אנחנו יכולים לעזר בשעון דופק ולמדוד את הדופק שלנו בצורה אובייקטיבית, אבל אפשר גם לעשות את זה בצורה הרבה יותר פשוטה. למשל, אנחנו יכולים להשתמש בסולם נורא פשוט, כמו סולם הכאב שכולנו מכירים מאחד עד 10, אנחנו לוקחים את אותו סולם ומעבירים אותו לשאלה הפשוטה של עד כמה הפעילות הגופנית היא קשה. אשר 1 זה פעילות ממש קלה, 10 פעילות מקסימלית מאוד מאוד קשה, שאנחנו יכולים לשמור על המאמץ הזה ממש לשניות בודדות, ובשביל להגיע לפעילות שהיא בינונית ועצימה במידה כזו שהיא מצד אחד טובה לנו אבל גם לא תפגע בנו, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו שוב כמה זה קשה את הפעילות עצמה, ולהגיע למספרים של בין 4 ל-6 לפעילות בינונית, ל-7-8 לפעילות גופנית שהיא קצת יותר קשה. מה לגבי אימוני כוח? אז דיברנו על אימונים אירובים. לגבי אימוני כוח, אנחנו מדברים כאן על שני אימוני כוח בשבוע, כאשר אנחנו רוצים להזניע ולהזיז את שלושת קבוצות השרירים הגדולות שלנו, שזה שרירי הרגליים, שרירי החזה ושרירי הגב. איך אנחנו בדיוק עושים את זה? בצורה הכי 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 פשוטה, שרירי הרגליים דוחפים אותנו מהקרקע. אז כל התרגילים שאנחנו מכירים בחדרי הכושר של הסקווטים, המכרעים, מדרגות, כל מה שאנחנו דוחפים את עצמנו מהקרקע יפעיל לנו בצורה טובה את שרירי הרגליים. שרירי החזה, אנחנו, או השרירים הקדמיים שלנו, אנחנו נאמן אותם על ידי תנועה של דחיפה לפנים. את שרירי הגב אנחנו נאמן על ידי משיכה של דברים אלינו. עכשיו, ההתנגדות צריכה להיות מותאמת לכושר, וגם יותר מזה מותאמת לצרכים של כל אחד ואחד מאיתנו. עכשיו, מה הכוונה בצרכים? אז אדם צעיר יותר שאולי רוצה לעשות עליות מתח צריך לעבוד בצורה מסוימת, אבל מישהי קצת יותר מבוגרת אולי צריכה פעילות שהיא אולי מצד אחד קצת יותר מתונה מצד אחד, אבל גם כאן לא מתונה מדי, כי למשל סבתא צעירה שצריכה להרים את הנכדים שלה צריכה להתמודד עם משקל של לפעמים 12 קילו, 14 קילו. אז תנסו לחשוב אם אתם מתמודדים היום, אם אתם מי שמתאמן עושה פעילות גופנית עם המשקלים האלה. אז איזה אימון כוח צריך לעשות? איזה תרגילים לעשות? הרבה פעמים שואלים אותי. אז כאן יש המון תרגילים שאפשר לעשות, ובחיפוש קצר בגוגל או בהתייעצות עם מדריך חדר כושר או עם פיזיותרפיסט אפשר למצוא מגוון של תרגילים, ואין תרגיל אחד שהוא התרגיל הכי טוב. זה לא עניין של מה לעשות, זה עניין של איך לעשות. וכאן בואו נדבר רגע על איך אנחנו מתמודדים עם פעילות ועומס וכאב. אז בגרף הזה אנחנו נסתכל רגע על שני פרמטרים. כל פעילות שאנחנו עושים אני יכול לשים על גרף של עומס מצד אחד ותדירות או המשך שאנחנו נמצאים בעומס הזה מהצד השני. אז מבחינת עומס, אז אם ניקח איזשהו תרגיל מסוים, אני יכול להתייחס למשקל שאני מרים, למהירות של התנועה, לזוויות, אם אני עושה זווית יותר גדולה בברך או בגב,
ומצד שני את התדירות, כמה חזרות אני עושה, מה משך התרגיל. ואם אני עושה את המכפלות האלה של העומס והתדירות, ואני עושה את הכל במסגרת מה שהגוף שלי מסוגל לעשות, אז הכל יכול להיות נפלא. אבל אם אני מגזים, אני עושה קצת יותר מדי, אז כולנו נפגוש את מה שאנחנו מגדירים סף הכאב שלנו. הנקודה שבה אנחנו מתחילים כבר להרגיש משהו לא נוח ולא טוב בגוף. הבעיה במצבים דלקתיים שהרבה פעמים הסף הזה הוא נמוך יותר והכאב מגיע מוקדם יותר, וכאן אנחנו כן נרצה לשחק עם כל מיני פרמטרים בשביל למנוע כאבים. אז למשל אנחנו יכולים לעשות שינוי בהתנגדות, אנחנו יכולים להרים במקום משקל של 5 קילוגרמים להרים 4 או 3, ומשם לאט לאט להעלות את המספר, את ההתנגדות בצורה הדרגתית. אנחנו יכולים לעבוד עם מהירות תנועה, להפחית את מספר החזרות או להגדיל את זמני המנוחה שלנו בין הסטים השונים, אפילו בין החזרות, לעשות פעילות חזרה אחת, לנוח כמה שניות ואז עוד חזרה, או למשל להגדיל את, או להפחית סליחת זווית התנועה, לעבוד בזוויות שלא כואבות לנו. איזה בדיוק תרגילים אפשר לעשות? אז אני ביחד עם עמותת ענבר יצרנו, אנחנו בדיוק עכשיו שוקדים על סרטוני הדרכה, על תרגילים שאפשר לעשות במנחים שונים. אז אם יש אנשים שלא יכולים לבצע תרגילים במנח של עמידה, אז יש תרגילים שאנחנו עושים במנח של שכיבה או ישיבה, וככה בצורה הדרגתית אנחנו יכולים לגרום לכך שהשרירים שלנו מתחזקים ומתקדמים בצורה הזו ממצב של תרגילים קלים יותר לתרגילים מאתגרים יותר. אז הנה צירפתי לכם כמה טיפים בשביל לעשות פעילות גופנית עם פחות כאבים, בלי לשלם על עם הפעילות הזו עם תוספת של כאב. הדבר הכי חשוב זה להרמיס על הגוף שלנו בצורה הדרגתית. הפעילות הגופנית שאנחנו עושים צריכה להרגיש פעילות נוחה ובתקווה בלי כאבים. עכשיו אני לא אומר שכל כאב הוא כאב נורא ושאנחנו חייבים להימנע מכאבים, אבל כן רצוי לא להחמיר את הכאב, לא בזמן הפעילות ולא אחרי הפעילות. אם יש החמרה בכאב אחרי הפעילות, פשוט להפחית את העומס. העומס אבל כן צריך להיות תואם לדרישות של החיים. כלומר, נחזור שנייה לדוגמה של הסבתא הצעירה שמרימה, דורשת מעצמה להרים נכד ששוקל 12 קילו, ובאימונים שהיא עושה היא מתאמנת רק עם קילו או 2, אז אנחנו רואים שיש פה חוסר התאמה. כן צריך בצורה הדרגתית להתאים את העומס, וכן שוב, המילה החשובה פה היא בהדרגה, להעלות את העומסים. בשלב הבא אנחנו כן היינו רוצים לשלב גם הנאה והעדפות אישיות, זאת אומרת, הפעילות הגופנית שאנחנו, יהיה לנו כיף לעשות ושאנחנו נעדיף לעשות, זה הפעילות הגופנית שעדיף שנבחר, לא לעשות משהו שקשה לכם להתמיד בו. עדיף לא להתאמן תוך כדי כאב, או במידה וכבר יש כאב, אז אם כן מתאמנים, אז לבצע פעילות שלא מחמירה את הכאב. ואם גם כן מופיע הכאב, או שהוא כן מוחמר, לנסות לשנות את הפעילות הזו, כמו שאמרנו, עם התנגדות שונה, מספר סטים שונה, ואפשר גם להתייעץ עם פיזיותרפיסט בשביל לראות איך אפשר לשנות את התרגיל עצמו לתרגיל שמותאם יותר. וגם אפשר להתאמן רחוק מאזורי הכאב. למשל, יש אנשים שיש להם כאבים במפרקים בכפות הידיים, אז אפשר להתאמן עם הרגליים. יש אנשים שיש להם כאבי ברכיים, אז אפשר להתאמן יותר עם הידיים. ובצורה כזו, לעשות פעילות גופנית, זאת אומרת, להצליח להתמיד עם פעילות גופנית, אבל אנחנו עובדים רחוק מאזור שכרגע כואב לנו. אלה הם הטיפים. אז אני מאחל לכולכם המון בריאות, ואני אשמח שכל אחד מכם ינסה לקחת איזה נקודה אחת מכל ההרצאה הזו, ולראות איך אפשר להכניס קצת יותר פעילות פנימה לתוך החיים. ואם יש איזשהו שאלות, אתם מוזמנים לפנות או אליי או לעמותת ענבר, ואנחנו ניתן את כל הטיפים בשביל שיהיה לכם הרבה יותר קל לזוז. אז המון בהצלחה ממני ולהתראות.